שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אני הולך לגלח את הגבות, אבל בתנאי אחד, שלסרטון הזה יהיה מעל 200 אלף צפיות. עד הראשון לראשון 2016. אם לסרטון הזה שאתם צופים בו כעת ביוטיוב יהיו מעל 200 אלף צפיות עד הראשון לראשון 2016, זאת אומרת תוך חודשיים וחצי, כי היום ה-18 לעשירי 2015, אם יהיה לסרטון הזה מעל 200 אלף צפיות, אני אגלח את הגבות, אבל זה חייב להיות תוך חודשיים וחצי, כי אם בעוד 3 שנים הסרטון הזה יגיע ל-200 אלף צפיות, אני לא אגלח את הגבות, זה צריך להיות עכשיו מהר. אם אתם רוצים שאני אגלח את הגבות, תפיצו את הסרטון, תגרמו לו שיהיה לו כמה שיותר צפיות. הוא צריך לעבור את ה-200 אלף תוך חודשיים וחצי. עד הראשון לראשון 2016 הוא צריך לעבור את ה-200 אלף צפיות, ואז אני אגלח את הגבות. איך תפיצו את הסרטון ותגרמו לו שיהיה לו יותר צפיות? תפרסמו אותו ברשתות החברתיות, ביוטיוב, בפייסבוק, בטוויטר, בוואטסאפ, איפה שאתם רוצים, תגרמו לסרטון שיהיה כמה שיותר צפיות. אם אתם רוצים שאני אגלח את הגבות, תפיצו את הסרטון, תעקפו את ה-200 אלף צפיות עד הראשון לראשון 2016, ואז אני מבטיח לגלח את הגבות. קדימה להפיץ.